אחד הדברים הבסיסיים בדמוקרטיה זה שכולם שוות ושווים בפני החוק. זאת אומרת, מה שמבדיל דמוקרטיה משלטון מלוכני, מדברים שהיו נהוגים בימי הביניים או אצלכם בתנ״ך, זה שהשלטון אמור להיות מחויב לחוק בדיוק כמו אחרונת ואחרון האזרחים. אבל אצלכם בממשלה, האזרחיות והאזרחים זה האלה שם למטה, שבאמת הם צריכים לציית למה שאתם מחליטים, אבל אתם מעל החוק. ושלא יהיה... יש שם גם נשים, גם אתם. טלי, לא מפריעים בהצהרות פתיחת כבר בקריאה ראשונה. ושלא יהיה איזה משהו בדמותו של בית משפט. בשום פנים ואופן אתה לא מוציא את טלי. קראתי לו. ושלא יהיה איזה משהו, איזה בית משפט שחס וחלילה ימנע מכם, או יעצור בעדכם, או יגיד שאתם צריכים לשילות לפי החוק. לא, לא, אז לכן התיקון הזה בא להגיד, הממשלה, שריה, ראש הממשלה וכל מי שבא להם גם, הם מעל החוק, ובית המשפט לא יכול להתערב במה שהם מחליטים. זה הכל, כל הציבור הזה, כל האנשים האלה שכל תפקידם בסך הכל להצביע לנו, כדי שנוכל להגיד שיש לנו רוב, ולכן אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, הם, בסדר, יש חוקים, אנחנו בשבילם נעביר חוקים, כאלה אחרים, לא חשוב. אבל אנחנו מעל החוק. זה הסיפור כאן. זה תינופת ממדרגה ראשונה. איזה חוק? זה מחרב את הדמוקרטיה של מדינת ישראל. תודה. גם ברמת שחיתות, גם ברמת אלימות. צא וראה ביהודה ושומרון מה קורה כשאנשים שחושבים שהם מעל החוק ופועלים לשים את עצמם מעל החוק, לא רק מתכוונת למחבלים כמובן. את מתכוונת למחבלים כמובן. למחבלים שרצחו בעלי. נכון, המחבלים שלו. המחבלים מיצהר. אלה המחבלים, נכון. אופר, תודה. תודה. חברת הכנסת מרב מיכאלי, בבקשה, משפט אחרון. או שסיימת? לא, לא. אוקיי. רוצה משפט אחרון, בבקשה. כל אחד ואחת יכולים לראות היום ביהודה ושומרון מה קורה כשאנשים שמקבלים כל הזמן את המסרים שהם מעל החוק ופועלים עכשיו לשים את עצמם מעל החוק, ונציגיהם כבר יושבים בממשלה, הם כבר מעל החוק, מה קורה כשהם הולכים ואיך הם שורפים בתים ורכוש של חפים מפשע, ולא כבר היה לנו שגם פגעו ושרפו חפים מפשע בעצמם. ככה נראית הממשלה שלכם, ולזה נועד החוק הזה. תודה. לא יעזור כל הדיבור על תיקון מערכת המשפט כביכול. תודה רבה.